הפטרת פרשת כי תצא. רוני יקרה לא ילדה, פצחי רינה וצהלי לא חלה, כי רבים בני שוממה מבני ואולה, אמר אדוני הרחיבי מקום הולך, ויריות משכנותייך יתו אל תחסוכי, האריכי מיתרייך ותדותייך חזקי, כי ימין ושמאל תפרוצי וזרח גויים ירש, וערים נשמות יושיבו, אל תראי כי לא תבושי, ואל תקלמי כי לא תחפירי, כי בושת אלומייך תשכחי, וחרפת אלמנותייך לא תזכרי עוד. כי בוא עלייך עושייך אדוני צבאות שמו, וגואלך קדוש ישראל, אלוהי כל הארץ ייקרא. כי כאישה עזובה ועצובת רוח, כרח אדוני ואשת נעורים, כי תימאס, אמר אלוהיך, ברגע קטון עזבתיך, וברחמים גדולים אקבצך, בשצף קצף הסתרתי פניי רגע ממך, ובחסד עולם ריחמתיך, אמר גואלך אדוני. כי מי נוח זאת לי אשר נשבעתי, מעבור מי נוח עוד על הארץ, כנשבעתי מקצוף עלייך ומגעור בך. כי ההרים ימושו והגבעות תמותנה, וחסדי מיתך לא ימוש, וברית שלומי לא תמות, אמר מרחמך אדוני.